לשמור והם מפספסים את זה. כן, זה הרגע קלה. מרים אותו. כן. הרווחת הרגע. אתה רואה? תבדוק שהוא לא מכריע את עצמו. עוד הרגע. כמה דאונים אתה? 5-6. אני עדיין חושב שזה הסאב הכי טוב במשחק. יכול להסכים איתך. סתם איזה של רונין זה חרטה, עם כל הכבוד. לא היה הכרחי בכלל, לאן הוא הולך? לא. או וואו, הם כאלה גרועים, תשמע. לא. הם לא יודעים להחזיק שלט. כאילו... אם אתה... הצלחה עם זה. ושהקבוצה השנייה כאילו... תקשיב. תתאבד, אל תדאג. לא נדבר. לא! זה עניין של להתאבד. זה עניין של... אל תחיה טימייטים. דבר ראשון, תן להם למות. ותקשיב, ראונד הבא... כאילו, הרחת את המשחק, אבל לא ניצלת אותו. הנדים שלך משתפרים, אבל אתה צריך עדיין עוד קצת... אני מודה שאני גם לא חזק בזה, ויש לי גם פספוסים כאלה עם הנד, אנחנו צריכים לעלות את הרמה של המשחק שלנו עם הנד הרגיל, כי הנד הרגיל, כאילו, כל הרעיון זה לבשל שהוא יתפוצץ אנשים ממש בתוך הפרצים. וניתן, אני לא שומע צעדים. עזוב, הרולין שלהם לא יודעת לשחק. כן, אבל יורים לי בגב. אל תרים. איזה הבאם. תתן לו, תיקח את הרגעה הקלה. תזכור לתת להם את הראונד הזה, זה ראונד שאתה צריך לתת להם את ה-1-1, כן? לך. יותר שליטה. תן לו להרים את עצמו, תחזיר חיים, אתה ב-2. אתה יכול אפילו לבשל נייד. יכול לעבוד. שוב, תזכור, לא מחיים טימייטים, אתה משחק את זה סולו. סתם, זה היה סתם שרוף, למרות שהצלחת. מאוד מעניין לצפייה את האמת, זה בטוח. אל תיקח את הזון, זו טעות. נד מעולה. הייתי עושה אותו דבר אחד ל... תזכור שיש זון, שיש לך דקה, כאילו, שאתה תצטרך לקחת. הוא יפגע בו, כי הוא דביל, הוא מיד בחוץ. תן לו להרים את עצמו, תחזור אליו. אתה תגיד לי מתי לעצור. צריך לקחת את הזון. קח את הזון, תברח. לא, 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 זהו. אתה יכול להשאיר את הזון. תשאיר להם את הזון. אתה יכול להרוג עוד אחד. ואז תקפוץ מהמפה. הם מרימים, הם מרימים, הכל טוב. זה התחזרות. יאללה, מספיק, מספיק. חזרת! בוא, תראה, עוד 20 שניות גם הזון יהיה לך חיים אחרונים. שקט, שקט, תן לי להתרכז עכשיו, אני מוריד את כל ה-16 בלי למות. רק תן לי להתרכז. שמתי מיוט.
יכול לדבר, פשוט... אחד. יש שתיים, דאבל קיל. אני גם הייתי עושה את זה. סטאק אחי. לא היה צפוי, אכלת זין. ג'קט. את הסער, היה זין. מלא. הסיינט משמאלך, הוא פה איפשהו. מדהים. מדהים, נקי. ודאי צריך להיות גם פה באזור. היינו. כן, תפנש, זה כבר אתה לא צריך... מה אתה עושה? טעות. יופי. מה, הוא כזה טיפש? כן. מסתבר שכן. הוא הולך להרים אותו? דוחפים אותך. מה הוא עושה? מרים את הדלס למטה. לא יכול להיות שהם כאלה טיפשים. אתה מת. אוי. הוא לא בישל. צייר. לא מסכים. הוא החיה אותו. זהו, זה שלך, יאללה, נו. צדים אותי, אני חייב לשמוע צדים. צדק, אני שומע אותך חזק פשוט. מה פעמים? מדהים. יכול להיות שהם הבאים עם עדר. לא, לא. הוא קיבל את האפק. אוי, ירידי בטעות. לא! לא, לא, אני אחכה שיהיה לו את האולט, אני אחכה שיהיה לו את האולט שוב. רגע, רגע, תראה, תראה. גמור את זה. מזל טוב.